אנחנו ככה ממש בשקט שלפני הסערה, מתרגשים, מחכים לכל הילדים שיגיעו לבית הספר, ערים כל הלילה. עוד מעט הם יגיעו, הילדים, ההורים, אנחנו נצא בשיירה אחת גדולה ליום המדהים שמחכה לנו. בית שתיים, אתם מוכנים למרוץ? כן! אז יאללה, בית שתיים, אנחנו איזה בוקר מדהים, תראו כמה הרבה אנשים באו לרוץ כאן. איזה כיף שסוף סוף יש לנו מרוץ, שהוא כאן בשכונה, לא צריך לנסוע לשום מקום. הרעיון הזה בעצם היה פרי יוזמה של קבוצת תלמידים בבית הספר, שרצו נורא שיהיה מרוץ שהוא רק של שכונת בבלי, של התלמידים בבבלי, של ההורים בבבלי. אני משתתפת בהרבה תחרויות ספורט ומרוצים, ואמרנו, כאילו, למה לנו אין? פניתי לחברים שלי מהכיתה, ומאז משם זה התגלגל עד לפה. עבדנו על ערכות. הכנו עבודה ידנית במשך 3 שעות אתמול. מהרעיון והביצוע וכל הדרך, כולל ההקמה, גיוס חסויות, הכל לילדים. יוצאים לדרך 3,000. בהצלחה. שכונה מלאה בילדים ובאנרגיות כמו שאתה רואה כתומה. מדהים ומרגש, והילדים באטרף, ממש יפה לראות את כל השכונה משתתפת. כיף גדול. קודם כל זה מקסים, זה שמח, זה צבעוני, זה ססגוני, זה הורים וילדים ביחד. אחרי עבודה קשה זה כזה כיף לראות את זה קורה, זה מדהים, זה מדהים, והשכונה מדהימה. זה בדיוק מה שאנחנו רוצים בעיר שלנו, פעילות קהילתית שמניבה פעילויות ופרויקטים שאנחנו יכולים להסתכל עליהם בגאווה. אז בעצם אתם מתחלפים היום? הילדים ייתנו לכם ציונים אחרי מרוץ? רעיון מצוין, אני חושבת שמקום צריכים לעודד אותנו, אתה יודע. אנחנו מעודדים אותם לאורך השנה. אני בטוחה שהם יעודדו אותנו עכשיו. 3, 2, 1. כל דבר שהוא כך, התארגנות שכונתית הוא שווה לב, אז זה מקסים בעיניו. אנחנו חדשים בבבלי, וזאת אחלה שכונה בינתיים. בבלי זה כמו, זה השכונה של פעם, זה כמו קיבוץ קטן. קודם כל בבבלי יש קהילתיות מצוינת, כלומר, ההורים מעורבים. בבלי זה מקום נפלא מהבחינה הזו. היא מזכירה שכונה של פעם, כי יש ממש מקומות עם ילדים ברחוב, ילדים שמשחקים אחד עם השני, שזה נדיר לראות את הילדים. השכונה מקסימה, הבית ספר נחמד, עושים המון פעילויות כדי לחבר בין הורים לילדים. כל השכונה התגייסה. אין בן אדם שלא יתגייס לעזור בתור סדרן, בתור מתנדב, בתור נהג. וההרגשה היא כל כך משפחתית, כל כך שכונתית. יש כאן פשוט אנשים מדהימים. רוץ הוא אירוע שיא של שבוע בריאות שלם שהתקיים כאן בבית הספר. היה לנו ארוחת בריאות והרצאות, פעילויות ספורט, למידה. בצורה חווייתית ולא רק עם חוברות ומחברות. חינוך מגיל צעיר לספורט, זה הדבר הכי חשוב. אני מאוד מתרגשת, אני כבר חודש מתאמנת, חודש קניתי נעליים חדשות, חיכינו לזה בקוצר רוח. ניצחתי, כן! יש פה אווירה מקסימה, הורים, ילדים, כל השכונה, כולם נרתמו לאירוע השיא הזה בעצם, שהוא מסכם לנו את כל שבוע הבריאות. זה לבריאות, ושים את זה בשביל הכיף. מיקה, את מדהימה, והחלום שלך הפך למציאות מדהימה בשביל כל השכונה, והוכחת, אני חושב, לשכונה שלמה, מה אפשר לעשות עם חלומות? בריאות פעם הראשון. ב-3,000 מטר הראשון שלי, היה קטלני, אחלה ארגון פה. זו התחלה של מסורת, אנחנו מקווים שזה יהיה כל שנה מעכשיו. ואני מאמין שהדבר הזה שבנו פה היום, יצליחו לשחזר אותו ולבנות אותו לעוד הרבה שנים. זה פשוט היה אירוע מקסים, כל הילדים רצו ונהנו והורים נהנו. זה למעשה תחילתה של מסורת. בלי החברים מהכיתה, בלי הבית ספר, בלי כל השכונה, לא היינו מצליחים להרים את זה. הכל עזרה מאוד גדולה של כולם. הרגשנו פה את העוצמה ואת הכוח של קהילת בבלי. הילדים היו מאושרים, חוו חוויה
בלתי רגילה של ספורט, של חברות, של עידוד. וזה מוכיח שחלומות של ילדים יכולים להפוך להיות מציאות בעזרת ילדים.